Satemono. Satemono. וואו, איפה מתחילים? מהסוף, מההתחלה. איזה תקופה מטורפת. כל בוקר הייתי קם, מכין את הסנדוויצ'ים ויוצא הדרך, נוסע לחבר'ה בקרוון ומחכה לראות את ג'לי ואת אנס רוג'ים בספה ומנגנים על הקורא ושרים. זה היה כיף. כל בוקר זה היה מעלה לי חיוך כל כך גדול. אתה מרגיש אותם, אתה מרגיש... את השלווה, השלווה שיש להם, את השקט, את הרגש. החיבוק הזה התחיל בשטוטגרט לפני שנה. שם הכרתי את ג'לי. באולפן הקלטות של מפיק, מפיק מוזיקלי. מהרגע הראשון אמרתי לו, ג'לי, תקשיב, אנחנו עושים אלבום ביחד. אני בא אליך לאפריקה, ואחרי שאני בא אליך לאפריקה, אתה בא לארץ. וזה קרה. לא פשוט היה להביא אותם לפה, להשיג אישורים, ויזות, מקום לארח אותם, לישון, מחיה, אבל הצלחתי. היינו שעות באולפן. שעות מהבוקר עד הלילה. כותבים, יוצרים, מלחינים. בשבוע הראשון הפקתי את כל האלבום, כי לא הזמן. ויש לנו הופעות. האלבום מתרכז במוזיקה אפריקאית, שמשלבת מלא גרוב את התרבות שלהם, ומוזיקה אלקטרונית, העולם שלי. הרבה רגש, סיפור שלם. היה לנו חשוב להגיד את התחושה שאנחנו מרגישים אחד לשני. אז כל האלבום הזה דיברנו על משפחה, חברות, עולמות שונים, שונים, שונות. על כמה זה חשוב לנו לגרום אנשים לרקוד וליהנות במסיבה, בהופעות. Mon
ג'לי שער מדהים, קול כל כך מיוחד וגדול, עוצמתי בטירוף. כל שיר רק כל... פשוט יותר טוב מהשני. אל סומרה. האיש והגרוב, על הקורה. האווירה באולפן הייתה כל כך שמחה ואנרגטית. מהשנייה שהתחלנו, עד להופעות. חודש שלם היינו ביחד. ישנו ביחד, טיילנו, הופענו. הכרנו אחד השני כל כך לעומק. נפחנו למשפחה. משפחה אחת. שרצתה רק להופיע ולגרום אנשים לרקוד, ליהנות. במסיבות, בהופעות. כל הופעה היינו מחכים, היינו מתרגשים כל כך להגיע ולהקפיץ את האנשים. נוסעים ביחד ברכב, מגיעים, מתחילים בבלנס, ומתחילים להרגיש את הפרפרים בבטן לפני הופעה. ושזה קורה, שאנחנו על הבמה, והכל מתחיל. ג'לי מדי! גדולה כל כך. זה מה שאני אוהב לעשות, לנגן, להופיע. לראות אתכם, את הקהל. איתי. African musa te baleti ananyo dema African musa te baleti ananyo buya African musa te baleti ananyo dema African musa te Africa musa te baleti ananyo dema.
Africa musa te vale ti ananyo kunya Africa musa te vale ti ananyo ema Yes Let's do this ananyo muta ananyo muta ananyo muta ananyo muta ananyo muta Senegal Gambia ananyo muta ananyo muta ananyo muta Means let's come together no matter what. Me and Ben White, we are together. Make some noise for Ben White. זה הדבר שאני הכי אוהב לעשות, לגרום אנשים לרקוד, ליהנות, לשמוח דרך המוזיקה, דרך הכתיבה, ההלחנה שלי. וזה הסיפור. Right, left,